ברוכים הבאים לשקופית אחת קדימה, פודקאסט על מסרים, השפעה ומה קורה כשהם פוגשים אנשים במציאות. בכל פרק אני פוגשת אנשים שמובילים ומשפיעים, ואנחנו מדברים על רגע אחד, שינוי או תובנה אחת שעזרו להם לדייק את המסר שלהם ולהזיז משהו אצל אנשים, מיזמים או ארגונים. אז ברוכים הבאים לפרק הרביעי של שקופית אחת קדימה, והיום אני מתרגשת וגאה לארח את איגור צ'אוסקי. אנחנו נדבר על נושאים של מיתוג מעסיק, על הקשר בין העיצוב הגרפי למחלקות HR ואיך זה משפיע על העובדים. לא לפני שאני אספר לכם על הפודקאסט שקופית אחת קדימה, שהמטרה שלו לדבר יותר על הנושא של העברת המסרים. שמי גלית מילו, אני עוסקת במצגות עסקיות והכנה של מרצים לפרזנטציות, בעיקר בארגונים וחברות. והפודקאסט הזה, המטרה שלו לארח אנשים שיש להם איזושהי זווית אחרת על נושא של העברת המסרים, איזשהם תובנות שכל אחד ואחת מאיתנו יוכלו בשאיפה לקחת וליישם כבר אחרי המפגש שלנו, לפחות להיכנס לחשיבה על דברים שאנחנו עושים ביומיום. המפגש יהיה חצי שעה, אני אראיין את איגור יספר לנו דברים שמעניינים אותנו, ולאחר מכן אנחנו נפתח את המיקרופונים לשאלות מכם. אני מקווה שתמצאו עניין ותמצאו שאלות מעניינות. אז איגור, ברוך הבא אלינו. איגור הוא אבא של לני ורז, בן בת 14, בן 12, ברוך הבא לגיל ההתבגרות מה שנקרא, מנהריה, מעצב גרפי ומומחה למיתוג עסקי, עוסק בתחום הזה כבר 21 שנה, זה לא מעט. יש לו סטודיו לעיצוב IC Design, כמו שאתם רואים מאחוריו, שמספק פתרונות ברמה הגבוהה ביותר, וראיתי תוצרים במגוון רחב של שירותים כמו עיצוב גרפי, מיתוג, עיצוב אריזות, פרסום, עיצוב לאינטרנט, ייעוץ עיצובי, אם אתם רוצים להתייעץ, אם עיצבתם משהו או שעיצבו לכם, ואתם לא סגורים על זה, הבטן שלכם אומרת משהו, איגור הוא הבן אדם שלכם, להתייעץ איתו. יוצר מענה רחב באמת למגוון רחב של צרכים אצל לקוחות עסקיים מסוגים שונים, דיזיינים ברמה הגבוהה ביותר ותהליכי מיתוג שתפורים custom made עבור הצרכים של כל לקוח, ובאמת בסטנדרט מאוד גבוה. והדבר שאני רוצה להתחיל איתו, איגור, זה בעצם לשאול אותך, מה זה מיתוג מעסיק? זה איזשהו name drop, מין buzzword כזאת שכולם נורא אוהבים להשתמש. אני לא בטוחה שכולם באמת יודעים מה זה, אז בוא תספר לנו קצת מה זה מיתוג מעסיק. אז קודם כל, שלום לכולם, נעים להיות פה, לראות את כולם, כל מי שיתחבר. מיתוג מעסיק זה בעצם מיתוג שהמעסיק יוצר לעצמו אל מול העובדים שלו. כי בעצם אנחנו, ברוב המקרים שמדברים על מיתוג, מדברים על מיתוג של חברה כלפי חוץ, כלפי הלקוחות הפוטנציאליים שלהם, כלפי הקהל הכללי, איך הם מכירים אותם, איך הם תופסים את אותה חברה, איך הם מזהים או לא מזהים אותה. כלומר, זה בדרך כלל המיתוג שמתכוונים אליו, כלומר, השיווק החוצה. מיתוג מעסיק זה בעצם שיווק פנימה לתוך החברה. איך אני גורם לעובדים לגאוות יחידה, להיות חלק מתוך ארגון ולהרגיש שייכים, ובאמת לרצות גם לספר לחברים שלהם, כי הרבה פעמים מחלקות הרווחה מאוד מאוד מעוניינות להביא אנשים דרך אנשים שמביאים את החברים שלהם, אז זה בעצם אחד הקטליזטורים הכי רציניים של הסיפור הזה. למה בעצם המיתוג החיצוני צריך להיות שונה מהמיתוג מעסיק? אם נניח חברה יש לה סתם שפה עיצובית שהיא מעצבת, יש לה לוגו סגול וירוק לצורך העניין, למה לא נשתמש בזה גם לכל המיילים שלנו ולכל הכוסות הממותגות? במה שונה המיתוג החיצוני מהמיתוג הפנימי בעצם, מבחינתך?
הוא שונה בעיקר בקהל היעד, ובגלל שהקהל יעד הוא שונה, אז זה לא אומר שאני לא חייב, שאני לא אשתמש בהכרח באותה שפה גרפית, בבסיס שלה, אבל הגישה וההתאמה של התכנים והמסרים היא יכולה להיות שונה, וגם ברמה העיצובית אתה יכול לייצר איזשהו טוויסט בתוך הקו המיתוגי הכללי שלך, ובעצם להפנות אותו לעובדים, ואז בעצם נוצר איזושהי הפרדה בין שתי הדברים, העובדים יודעים שזה פונה החוצה וזה פונה אליהם. אז זאת אומרת שאם רגע אני עוצרת אותך, אמרת שזה לא רק העיצוב הגרפי, זה גם ההתאמה של המסרים. אתה יכול קצת להרחיב בנושא הזה? כי אני מתרשמת שאתה מעצב גרפי, אז אתה עושה גם דברים שהם לא רק עיצוב גרפי, אם ככה. פה בעצם באה העבודה שלי מול הלקוח. כלומר, גם אם אני לא כותב טקסטים, ולרוב אני לא כותב את התוכן, אלא אני בעצם לוקח את התוכן מהלקוח, אבל אני יודע לזהות את התוכן שהוא שולח לי, ועל בסיס זה להגיד לו, אוקיי, פה יש בעיה, זה לא עובר, זה כן עובר, בוא תחדד פה קצת, בוא תשנה פה קצת, כלומר, אני כן מכוון אותו, אני לא אעשה כנראה את הכתיבה בעצמי, כי שוב, זה לא בדיוק המקצוע שלי, אני לא קופירייטר, אבל בגלל שיש לי ניסיון עצום בעבודה עם קופירייטינג ועם טקסטים ועם העברת מסרים והכל, אז אני יודע לזהות איפה זה יעבוד ואיפה זה לא יעבוד. ואז בעצם אני מכוון את הלקוח גם מהבחינה הזאת, וגם זה משהו שאני באופן די סדיר מסביר להם, כלומר בסוף למי אנחנו פונים? אנחנו לא פונים לעיתון או לאינטרנט סתם, אלא זה משהו שיהיה בתוך החברה, גם ברמת המייל שנשלח ממחלקת הרווחה לעובד, וזה גם יהיה ברמת המסכים שמפוזרים ברחבי החברה, אז אתה רוצה לדבר ישירות לעובדים. אין לך פה סיבה עכשיו לראות באיזשהו מנעד מאוד מאוד רחב של אנשים, אלא אתה ממש מכוון לקהל מאוד מאוד ספציפי, אז גם ברמת התוכן וגם ברמת העיצוב, הם צריכים להבין את זה, וגם יש פה איזשהו קטע שהמסר פה הוא צריך לתפוס אותם ממש בצ'יק, את אותם העובדים, כי גם מן הסתם במיתוג הרגיל זה אמור לעבוד, אבל נכון. פה זה עוד יותר קריטי. כי אין להם, זה לא שהם מחפשים אותך, זה לא שהם מתעניינים בזה, אלא זה משהו שכאילו על הדרך מבחינתם. זה אז אם אתה נמצא לא, שם, זה קיים. בדיוק, זה שמה, הם רגילים בהרבה פעמים שזה שמה, וכן, יש כדבר כזה מחלקת רווחה, וכן היא מייצרת אירועים בשבילנו, הרצאות, ואני לא יודע מה, מיליון ואחד דברים, אבל עוד פעם, זה לא משהו שאני, מה שנקרא, מרגיש איזשהו צורך או דחף בעצם לעשות איזו פעולה במיוחד בשביל זה. ופה זה האתגר יש, הגדול. יש איזושהי דרך להעריך אם המיתוג מעסיק עובד או לא? איך יודעים אם זה מצליח? איך בדרך כלל יודעים שזה זה לא פשוט, נשאר סתם עיצוב יפה וזהו? הם מהר מאוד רואים את זה ברמת ההיענות של העובדים. המחלקה עצמה, כשהם מוציאים את ההודעות האלה לעובדים, הם פשוט רואים, אם נגיד סתם דוגמא, הם עושים עכשיו איזשהו אירוע, והם עושים הרשמה מוקדמת כדי להבין את היקף האנשים שהולכים להגיע, אז אם הם לא, בואו נגיד, לפני שהתחילו לעבוד איתי, הם היו מקבלים X פניות והרשמות, אז פתאום הם רואים הרבה יותר אנשים, הרבה יותר היענות, גם הרבה פעמים אנשים סתם שולחים להם מייל בתגובה, כלומר ממש חוזרים אליהם, עם, תספר לי קצת יותר וזה, כלומר נוצר עניין, נוצרת היענות, הם מרגישים את זה מה שנקרא בידיים שלהם, הם לא צריכים להרגיש את זה, זה משהו שהם פשוט רואים אותו מול העיניים. מה ממתגים בתהליך הזה של מיתוג מעסיק? זאת אומרת, רק מוצרים פיזיים כמו כוסות, או כמו שאמרת, מסכים עם שומרי מסך, או דברים כאלה? מה המוצרים שאתה בדרך כלל ממתג בתהליך? המנעד הוא מאוד מאוד רחב, כלומר בדרך כלל מה שקורה זה שבהתחלה מייצרים איזשהו קו עיצובי כללי, ואז בעצם על הקו העיצובי הזה מייצרים איזשהו מודעה או איזשהו משהו שבעצם קורה נגיד לאירוע מסוים. כלומר אני עכשיו עורך הרצאה בחברה, ואני רוצה שאנשים יגיעו להרצאה, אז אני כבר מייצר את ההזמנה להרצאה הזאת לפי הקו העיצובי הספציפי הזה. בדרך כלל זה רץ לאורך תקופה, כלומר לא מחליפים כל יומיים את העיצוב של ההזמנות או של הדברים, ואז אתה בעצם מייצר איזושהי זהות, ואנשים כבר ממש מזהים שאוקיי, זאת מודעה שהגיעה ממחלקת הרווחה, ויש איזשהו קו עיצובי כללי שכבר מתלבש על זה,
אחר כך האפשרויות הן כמעט בלתי מוגבלות, מה אפשר לעשות עם זה, כי הרבה גם פעמים מביאים דברים שהם פיזיים, כמו שאמרת, כוסות, זה, אבל נגיד אפילו עשינו פעם אחת עשיתי עם חברה ספר מתכונים, שהיה משולב עם הגדה לפסח, כלומר, וגם המתכונים, זה מתכונים שהעובדים הביאו, אז הייתה תחרות מתכונים לפני, ואז אחרי שהמתכונים עברו עליהם ודירגו אותם, הייתה גם דיאטנית שבדקה שהמתכונים בריאים, לא סתם, כן? איזה יפה. חס וחלילה לא יהיה מתכונים שהם יותר מדי משמינים או משהו, זה צריך להיות בריא, אני ולפסח, מקווה ששמתם מדבקה ירוקה, בשונה ממדבקה אדומה, כמו על כן, המוצרים בסופר. בדיוק, אז זה אמור להיות גם כשר לפסח, כי זה לקראת פסח, ואז בסוף, אחרי שכל התחרות כביכול הסתיימה, אז הם ארגנו אירוע, הביאו צלמת אוכל, אנשים בישלו את המנות שלהם, הביאו אותם לאירוע הזה, הצלמת צילמה את כל המנות, ואז אני קיבלתי ממנה בעצם את הצילומים של המנות פלוס המתכונים, והצבתי ספר שהוא ממש, חצי ממנו היה הגדה של פסח, חצי היה ספר מתכונים של העובדים, וזה מה שכל אחד מהעובדים בחברה קיבל במה שנקרא יום לפני שיצא לחופשת פסח, זה חיכה לו על השולחן. כלומר, מתנה מדהים. שנשארת קדימה. עכשיו זה משהו גם העיצוב של הספר, גם ההגדה בפנים, גם הכל, בעצם התבסס על הקו העיצובי שיצרנו ועל המיתוג שיצרנו לכל הסיפור הזה, לחברה. וזה דוגמה אחת, היו עוד כל מיני דוגמאות של אולימפיאדה שהם עשו ממש בין כמה אתרים בחברה, אז הצבתי לוגו לאולימפיאדה וכל המערכת מסביב וכאילו דגלים ושלטים וכל מיני עמדות צילום של אנשים שממש יכולים להצטלם בתוך עמדות עם חור לראש, כל מיני, שוב, המחשבה פה היא כל כך רחבה והאפשרויות כל כך גדולות, אז זה תלוי תקציב בעצם של הלקוח, זאת אומרת, שבדיוק, הלקוח יכול לבוא ולהגיד לך, יש לי איקס כסף להשקיע במיתוג הזה, ואז בוא נראה מה נכנס, ככה זה עובד, פחות זה, או יותר. הבעיה פה בעיקר, שוב, מהצד שלי, אני יכול לתת לו כמה שיותר. מבחינתי, בדרך כלל התקציב הוא לא הבעיה, הבעיה היא בדרך כלל בדפוס, בהפקה, כי שם יש את העלויות הגדולות באמת, ואז אני לא תמיד יכול לתת להם את המידע כמה זה יעלה להפיק את זה, אז אני אומר להם, אוקיי, את יודעת מה התקציב שלך, דברי עם אותו מפיק דפוס, בוא נבין ממנו מה אנחנו רוצים וכמה זה פחות או יותר יעלה, נראה אם מה שנשאר לנו מספיק בשביל לעצב את כל מה שצריך, ואז נאזן את זה ונביא את זה למצב שאנחנו יכולים לעמוד בתקציב שקיים אצלנו. כלומר, זה לא משהו שרק אני מתמחר, יש פה את ההפקה שהיא החלק היותר שמן בתוך הסיפור, כן. אבל כן, היא גם בדרך כלל יודעת, כלומר, מהניסיון שלי, הן בדרך כלל כבר יודעות כמה כסף זה יעלה פחות או יותר, וכמה זה, וכמה תקציב הם צריכים להשלים להפקה, וכמה כסף יש להם בשביל לעשות את העיצוב. הם בדרך כלל ממש יודעות את העבודה שלהם בתחום הזה, הם יודעות גם לפרק את זה והכל, ולא צריך לדאוג. מה חשוב לך להבין על קהל היעד שלך לפני שאתה מתחיל את התהליך של העיצוב? בגדול זה בעיקר להבין, א', קודם כל גם מה החברה רוצה להגיד לו, מה שנקרא בסאבטקסט, שזה באמת מה שאנחנו משפיע בסוף על בחירת הפונטים, בחירת הצבעים, על כל מיני דברים כאלה, זה הרבה פעמים מה שהחברה בכלל רוצה להעביר ולאו דווקא מי הקהל, אבל כן להבין מי הקהל ברמה של, היה לנו נגיד מקרים שאנחנו רצינו לעשות מודעה ספציפית שפונה להנהלה הבכירה, אז עשינו אותה בצורה מסוימת, והיה לנו דברים אחרים שנגיד רצינו להפנות לעובדי פס הייצור, שזה אנשים שחלקם הגדול בכלל דוברי רוסית, הם בקושי מבינים עברית. אוקיי. אז אתה צריך לשנות את כל הגישה שלך למודעה הזאת, ולעשות אותה קצת אחרת, שאולי פחות מדברת ויותר מה שנקרא ויזואלית, יש כל מיני ניואנסים שאפשר לשחק בתוך הדבר הזה, אבל כן אולי חשוב לתרגם לרוסית אפילו חלק בחלק מהמקרים מהטקסט. עשינו את זה, כלומר ממש כשידענו שהמחלקה שאליה פונים הספציפית היא ממש כאילו 80% רוסים, עשיתי את המודעה ברוסית ישר, כאילו למה לשבור את הראש ולהתחיל שהם יתחילו לבקש ממישהו שיתרגם להם, אז הנה קחו את זה ברוסית ומה שנקרא זה הרבה יותר יעיל. נכון. יש לך או היה לך איזשהו פרויקט או רגע שהלקוח בא ואמר לך, אני רוצה את זה עם, לא משנה, נתן איזה רשימת דרישות עם כוכבים, מנצנצים, ואתה אמרת לו, תשמע, זה לא מתאים,
זה לא מדבר את המסר, זה לא מדבר את ה-DNA של הארגון. יש לך מקומות כאלה? ואם כן, איך אתה מתקשר את זה מול הלקוח מבלי לפגוע ברגשותיו, מה שנקרא? זה משהו שקורה המון לא רק בתחום המיתוג מעסיק, זה קורה בכל דבר שקשור לעיצוב גרפי. ללקוח תמיד יש איזשהו משהו שהוא ראה בראש שלו, איזשהו רעיון, ואז אני צריך לבוא ובעצם הרבה פעמים לשים לו ברקסים ולהגיד אוקיי, אבל זה לא, זה מדבר אולי אליך, אבל זה לא מדבר לקהל היעד שלך. זה בסוף אתה לא מחפש למכור לעצמך, אתה מחפש למכור להם. אז אותו דבר זה נכון. קורה גם פה. מה שכן, אצל מנהלות רווחה, אז לפחות מאלה שאני עבדתי איתם, הייתה הבנה מאוד מאוד ברורה שאני איש המקצוע והן סומכות עליי. וזה מאוד מאוד חשוב, כי בלי החלק הזה זה מאוד מאוד קשה בכלל לעבוד, כי כל הזמן כאילו יש מין התנגשות כזאת שלא אמורה להיות. אז זה משהו שיכול לקרות, אבל לרוב, במיוחד, לא יודע, במקרה שלי לפחות, הם הבינו שאני איש המקצוע, ואני לא אגיד משהו כי לא בא לי לעשות, אלא כי אני פשוט מאמין שזה הדבר הלא נכון לעשות. ואז בוא נעשה את זה שזה כן יהיה נכון. אני כן צריך להיות מספיק פתוח להקשיב להם מן הסתם, להבין את הצורך, איפה הקושי, איפה יש, יכול להיות משהו שהם רוצים לשנות, ואני אומר אוקיי, אולי הם באמת צודקים, אולי אני לא הבנתי עד הסוף, ואז אני מנסה כן לבוא לקראתם ולעשות משהו שיעביר את מה שהם רוצים, אולי בצורה טיפה שונה, אבל עדיין יעביר את מה שהם רוצים, אבל לרוב זה פשוט כי עובדים ביחד, ככה אני מסתכל על זה, זה כאילו תהליך ביחד, אז אני לא, זה לא ששולחים לי לך תעשה ותחזור אלינו, אלא ממש אומרים, בסינרגיה, בשיתוף, יש אתם עובדים חייבת להיות כתף סינרגיה, לכתף, כן. וזה נכון לכל דבר, גם למיתוג מעסיק, אבל גם למיתוג מול לקוח שעכשיו רוצה לשווק את החברה שלו החוצה. אני חייב לעבוד בסינרגיה עם הלקוח, אני ממש מהתחלת התהליך, הכל צעד צעד ביחד, כי אני לא רוצה להגיע למצב שאני צריך למכור לו את העבודה, אני לא צריך למכור לו, אנחנו מייצרים משהו, אני עושה את החלק שלי בעבודה, אבל הוא כל הזמן נמצא, מה שנקרא, גם בתוך התהליך, ורואה את זה נבנה מול העיניים שלו. ואם זה לא, משהו לא בסדר, אז הוא אומר, זה בסדר, אני בעיה, אני לא לוקח שום דבר אישית, אני מאוד אוהב שזה מה שנקרא הכל על השולחן, מאוד מאוד פתוח, וגם אם אתה לא אוהב, זה תגיד אם אתה לא אוהב, זה בסדר, אני יודע להתמודד. מאוד חשוב, מאוד חשוב השיתוף הזה שאתה אומר. אני אציין שגם אני בתחום שלי של המצגות, גם עובדת במסלול מקביל של עבודה על מסרים, אבל בסופו של דבר התוצר ברוב המקרים הוא תוצר גרפי, מצגת. אז גם העבודה הזאת, כמו שאתה מציין, כתף לכתף, ולא לפגוש את הלקוח רק בקצה, היא זאת שמביאה את התוצרים היותר טובים, שמקובלים ומדברים את אותה שפה בעצם. תגיד שאלה, אני מניחה שראית מיתוגי מעסיק גם לא שלך, איזה טעויות אתה רואה שעושים במיתוג מעסיק היית עושה אותם אחרת? זאת אומרת, יש דברים שנגיד מאפיינים את הטעויות, אני אסביר רגע למה אני מתכוונת. נניח אם ישאלו אותי מה הטעות הנפוצה שאנשים עושים במצגות, אני אגיד עומס. אנשים אוהבים לדחוף המון טקסט. זה בגדול נותן איזשהו מסגור לבעיה. איזה סוג בעיות אתה רואה במיתוגי מעסיק אחרים? גם העניין של עומס, תמיד יש את הבעיה הזאת, זה לא רק במצגות, זה בכל דבר, אני בכלל בגישה שלי, זה מה שלא חייב להיות שם שלא יהיה, זה נורא פשוט, כי זה סתם אחרי זה אתה מעמיס על העיניים של הבן אדם, והוא גם הרבה פעמים מאבד סבלנות ופשוט בורח מזה. אבל, נכון. אני חושב שיש איזשהו משהו שאולי קצת אקוטי יותר, זה הנושא שהרבה פעמים חברות שהן בעיקר חברות גלובליות, נוצר קושי והתנגשות בין הסניף בארץ לסניף בחו"ל. כלומר, למה? החברה מחו"ל יש להם איזה שהן דרישות כביכול שהם בנו למיתוג של עצמם, ואז הם רוצים שגם הסניף בישראל יעבוד לפי אותם הערכים ואותם הקווים העיצוביים ואותו הכל. עכשיו, זה לא תמיד נכון לקהל בארץ. עכשיו, כשאתה עובד לקהל הבינלאומי זה סבבה, זה בסדר, זה עוד יכול לעבוד. למרות שגם בזה הרבה פעמים עושים את האדפטציות לכל מדינה ומדינה. זה כי בגלל שינויים שינויים תרבותיים. במנטליות, בתרבות הארגונית. כן, זה קודם כל שינויים תרבותיים. אפילו אני יכול לתת דוגמה שבחברה שאני עבדתי, הם בעצם קיבלו מחול ניוזלטר שהחברה שלחה לכל החברות שלהם בעולם.
ואז כאילו הם רואים שאף אחד בארץ לא פותח אותו, אז הם אמרו אולי תעשו אתם גרסה לישראל, כאילו שיעניין את הקהל בישראל, ואז עשינו משהו שהוא, שוב, ברמת התוכן זה התבסס על מה שהיה, מה שהם קיבלו מחו"ל, גם לא הכל, אבל כי העיצוב היה יותר מותאם העיצוב היה לקהל הרבה יותר ישראלי. מתאים לפה, כן, יותר זה, יותר פשוט, יותר זה, גם התמונות יותר גדולות, יותר טקסטים כאלה, כותרות מושכות העין, כי שם זה היה כזה נורא כמו איזה עיתון כזה. עכשיו יכול להיות מוכר. שאמריקאים סבבה עם זה, קהל בישראל אין לו סבלנות לזה, אז הוא לא יקרא את הכותרת, הוא לא יראה את התמונה, וזה פשוט מה שנקרא דפדפתי הלאה ולא קראתי כלום, אז בזבזנו המון זמן ולא העברנו כלום ללקוח, בעצם לקהל שזה העובדים, לצורך העניין. אז זה איזושהי התנגשות שקיימת הרבה פעמים, אבל פה בעצם אני כאיש מיתוג, פלוס הלקוחה שלי, אותה מנהלת רווחה, צריכים לדעת לג'נגל מול ההנהלה ומול מה שנקרא החברה מחו"ל, כדי לייצר משהו שהם יהיו מבסוטים וגם אלה יהיו מבסוטים, מה שנקרא. שכולם איכשהו יחיו בשלום עם התוצאה, זה לא תמיד פשוט, אבל זה אפשרי. זה פשוט עניין של מה שנקרא אוקיי, להבין את זה הדרישות חשוב. מפה, מה הכי כן. חשוב להם, ולנסות לעמוד בדברים הקטנים האלה, אבל לקחת את זה יותר לכיוון שלנו, נקרא לזה ככה. אני מסכימה שהגישור הזה בין הצרכים והרצונות, איפה שהוא פוגש את התרבות המקומית, זה דבר שמאוד חשוב לעשות אותו. ועכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה על איגור של היום ואיגור של לפני 20 שנה. האם משהו השתנה בתפיסה שלך של עיצוב מעסיק? זאת אומרת, האם היה משהו נניח שעשית לפני 20 שנה, והיום היית אומר זה כבר לא מתאים, זה פחות מתאים, אני פחות רוצה לגעת בדברים כאלה? אז אני לא 20 שנה עובד במיתוג מעסיק, זה משהו שבעשור האחרון רק אני מתעסק בו, אבל באופן כללי, אם אני צריך להסתכל על דברים שעשיתי לפני 20 שנה, אז הרבה פעמים אני כאילו, אני חושב שזה משהו שקורה להרבה אנשים שאומרים לעצמם, מה חשבתי לעצמי כשעשיתי את זה? התאמות צבעים בעיקר, לא, הרבה או דברים דברים, גם יותר עמוקים? זה יכול להיות בכל דבר, גם ברמת בחירת התמונה, ברמת הטיפוגרפיה, זה יכול להיות מיליון ואחד דברים, אבל שוב, אני לא יכול לבוא לעצמי שהייתי אז, מה שנקרא, עם הרבה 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 פחות ניסיון והרבה הרבה פחות קילומטראז' מאחוריי ולבוא בטענות על זה, אבל כן, בוא נגיד, הרבה מהדברים לא הייתי עושה כמו שאני עושה אותם היום. אז לומדים, זה חלק מההתפתחות המקצועית של כל אחד, דעתי בכל תחום כמעט. גם מבחינת נכון, מהירות העבודה, הבנה של הקהל, הבנה של בכלל, כאילו איך, מול מי אתה עובד, איך לדבר עם לקוח, איך לדבר, להעביר את המסרים של לקוח, טיפוגרפיה, יש מיליון ואחד דברים שאתה פשוט מתפתח עם הזמן, אז אתה עושה אותם שונה. אבל זה לא ספציפי לתחום הזה. זה נכון. אז בואו נדבר על משהו שהוא לא ספציפי לענף הזה, אבל פוגש לדעתי כל אחד שנמצא כאן, וקשור להתפתחות המקצועית. בואו נדבר על AI. עד כמה אתה משתמש בו, נעזר בו, מה אתה עושה איתו. בוא תיקח אותנו רחב, תשובה רחבה על השאלה הקטנה הזאת. אה, כן, זה תחום מאוד מאוד גדול, אז קודם כל אני משתמש מן הסתם ב-AI, גם ברמת התוכנות שלי, בפוטושופ נגיד היום הכניסו המון אפשרויות של AI, שזה דברים מטורפים שאני לא הייתי חולם עליהם לפני 10 שנים. אתן לך דוגמה הכי קטנה, זה נגיד שפעם עשיתי צילומים עם איזשהו חברה שעשתה חברת אופנה, שעשינו צילומים לקטלוג, הייתה להם איזושהי חברה שנתנה חסות, חברת נעליים. אז דחפו אוקיי, שם נעל בתוך התמונה במקום לא קשור לכלום. ואז כשראו את זה, התמונה יפה, אבל אמרו, רגע, אבל הנעל הזאת לא יכולה להישאר פה. אז אמרו לי, תעיף את הנעל. לקח לי 3 שעות לעשות בעצם, למחוק אותה מהתמונה. כן, כי אני צריך לבנות שם את כל הרקע בעצם בשביל להחליף את הנעל הזאת, המסכנה. היום אני פשוט בוחר סביב הנעל, עושה לו קליק אחד עם ה-AI, והופ, הנעל כאילו לא הייתה, וגם יש לי 3 אופציות לבחור מתוכן, איך אני רוצה כן, שזה ייראה, ואם לא מתאים אני יכול לעשות לו עוד 3 אופציות תוך כמה שניות, כלומר זה קיצור תהליכים מטורף, וזה קורה בעוד מקרים, גם היום קיצור אנחנו עושים את זה, זמנים גם מטורף.
כן, הוא זה מקצר חוסך המון זמן. המון זמן לגמרי, ואני גם משתמש ב-AI, מה שנקרא, במודולים המוכרים, בג'מיני וכל מיני כאלה, גם לעיבוד יותר טוב של תכנים, אולי אפילו לסיור מוחות, כלומר ממש מתייעץ איתו על רעיונות, או מפתח רעיונות איתו ביחד טיפה, כאילו, עוד פעם, אני לא חושב שהוא בטח לא בשלב שיכול להחליף בן אדם, לא בדברים שאני עושה לפחות, אבל, נכון. אבל חבל לא לנצל את הכלי. אני מתייחס לזה ממש כמו עוד כלי, אפילו הרבה כלים, זה סל גדול של כלים זה שכולם סל בסוף עובדים. כלים, נכון. בדיוק, זה נכנס בסוף תחת השם AI, אבל זה כל כך הרבה דברים שונים אחד מהשני. פשוט צריך כן ללמוד, להשקיע בזה המון זמן בהתפתחות והלמידה וההכרה, אבל אני חושב שהיום זה קריטי בעולם של היום. כאילו, אם אתה לא תעשה את זה, אתה פשוט נשאר מאחור, ומה שנקרא, כולם משאירים לך אבק. אתה בטח ראית ברשתות את כל האינפוגרפיקות שאנשים יוצרים, אני יודעת על נוטבוק LM, שאנשים עפים על זה, ותראו איזה שקפים עשינו, ואיזה יופי, ואני גוללת בתוך הפוסט, ואני רואה, כמו שדיברנו קודם, שוב עומס, ושוב, נכון שהעומס הזה נוצר עכשיו, במקום לבנות אותו בשבוע, הוא בונה אותו בדקה, כן? אבל כן. זה עדיין עומס. אז רציתי לשאול אותך אם בסטייל הזה אתה רואה גם חברות שהולכות ועושות ניסיון למיתוג מעסיק בעזרת AI. ראית? יצא לך לראות דברים כאלה? לא נתקלתי במשהו כזה, אני גם מהניסיון שלי, הרבה פעמים באמת שאני רואה אנשים שאו שמייצרים מצגות או תמונות, כל מיני דברים שכאילו מסכים נגיד, שהם עושים אותם ב-AI, וזה על פניו נראה בסדר. אפילו, יכול אפילו לראות די טוב. הבעיה שם בדרך כלל בשתי מקומות. אחד זה הטיפוגרפיה, שמה לעשות, זה לא יודע לעשות טיפוגרפיה, יש המון בעיות עם ה-AI והטיפוגרפיה, גם ברמת הטעויות כתיב, לגמרי. גם ברמת הטעויות כתיב וגם בכלל בהבנה של שימוש בפונטים, כי הוא יכול לשים לך פונט שמעביר מסר כמעט הפוך למה שאתה רוצה שהוא יעביר. נכון. אבל לא רק בזה, זה גם בעניין של אם אתה נכנס לפרטים הקטנים. סתם דוגמה, הוא עשה לך נגיד אייקונים, ואז פתאום אתה נכנס ואתה מבין שהאייקונים האלה, א', הם לא קשורים לכלום, הם לא באמת מעבירים את מה שרצית, וב', נגיד וכן, זה בתמונה, זה לא ניתן לעריכה, אתה לא לא יכול לעשות ניתן כלום. לעריכה. אתה צריך לבנות את הכל כמעט מההתחלה. עכשיו, קרה לי כבר כמה פעמים שלקוח עשה איזשהו משהו, שלח לי, אני אומר לי, תראה, את זה פחות או יותר מה שאני אוהב, בוא תנסה לעשות משהו עם זה. עכשיו, אין לי מה לעשות עם זה, כי אני צריך עכשיו לקחת ולשחזר את הדברים הרלוונטיים מתוך זה, ממש לבנות אותם מחדש בתוך התוכנות הגרפיות שלי. זה כאילו, זה לא באמת מקצר עבודה, אולי זה מקצר לך את החשיבה של מה לעשות, אבל מבחינת טכנית העבודה עדיין צריכה להתבצע, וצריך לעשות את זה, להיעשות ולעשות את זה כמו שצריך. בכלים המקצועיים ועל ידי בעלי בדיוק, מקצוע. כן, כן, זה עדיין לא מחליף את הדבר הזה, ואתה מוצא את עצמך הרבה פעמים מבזבז המון זמן בשביל לשחזר משהו שפחות או יותר שמישהו אחר עשה ב-AI, כי והוא עשה את זה בשנייה, והוא אומר, וואי, תראה איזה יופי, זה תוך שנייה הוא עשה לי את זה. כן, אבל עכשיו אני צריך שעות בשביל לשחזר חצי ממה שהוא עשה לך. אני מסכימה איתך מאוד בעניין הזה של הלמידה העצמית. אני חושבת שהיום לא להכיר AI זה ממש כמו לא לדעת לקרוא ולכתוב. זה שווה ערך לדבר כזה, וכל אחד וגם בעלי עסקים צריכים להכיר את הכלים שיכולים לסייע להם. ואם אנחנו רגע, אנחנו כבר לקראת סוף המפגש, אני רוצה באמת להסיט רגע את הספוטלייט שלנו לכיוון בעלי עסקים. אה, אני לא אשאל אותך על one man show, זאת אומרת על עסק שהוא רק בנוי מבן אדם אחד, אלא עסק קטן. האם יש איזשהו תהליך שמבחינתך הוא קרוב או חשוב כמו או דומה למיתוג מעסיק שעסק קטן נניח שיש לו 5 עובדים, 10 עובדים, צריך לעשות, אתה ממליץ לעשות? בקיצור, מה דעתך בהקשר הזה של עסקים קטנים ונושא של מיתוג מעסיק? אני חושב ששוב, בגלל שאין מחלקת רווחה, ומה שנקרא, אין את הסקייל הזה של העבודה, אז אני לא רואה סיבה עכשיו להשקיע במיתוג מעסיק ספציפי לטובת הדבר הזה, אבל מה שכן חשוב זה, א',
לדעת למתג את מקום העבודה כמו שצריך, כדי שגם העובדים שמגיעים לשם ירגישו שהם נמצאים במשרד, עם כל המיתוג של המשרד כמו שצריך, שהם, כולל אולי הביגוד שלהם, כולל הציוד שיש להם, אתה המחברות, מתכוון העטים. נגיד לקיר עם הלוגו של החברה, עם ניירות מכתבים, היום אין ניירות מכתבים כבר, מי עושים את זה משתמש בתוך בזה, הוורד אבל כבר שתול בתוך בפנים, הוורד, כן, ואז אתה כן. מוציא PDFים כבר ממותגים, אבל כן, בגדול זה לא רק זה, אבל הכל, כאילו, כלומר, אפילו הכוס של העובד של השולחן תהיה ממותגת. לוח שנה אם הם מקבלים בראש השנה שתהיה ממותגת לפי החברה. כלומר, לתת להם הרגשה שהחברה היא מותג. ואז אני רוצה להיות שייך למותג הזה, אני רוצה שאנשים ירגישו שאני גאה להיות שייך למותג הזה. אז כן, אני זה לא עכשיו, העניין. לא עושה בעצם איזשהו סקייל של אירועים בהכרח, ודברים מהסוג הזה, אבל כן אני יכול לייצר דברים שהם יהיו, מה שנקרא, יחזקו את המיתוג גם אצל העובדים שלי וגם אצל הקהל שאני עובד מולו. וזה יכול להיות אפילו אותו דבר, כלומר אותם מוצרים שאני משאיר אצלי במשרד, זה נותן לעובדים גאוות יחידה, אבל גם אני אחלק את זה ללקוחות כדי שגם הם ירגישו שמה שנקרא שהלוגו שלי נמצא אצלהם במשרד או משהו בסגנון הזה. זאת אומרת, יש חשיבות מבחינתך למיתוג בערך שאנשים ירגישו שייכים, נגביר את המחוברות של העובדים למקום עבודה, גם אם זה מקום עבודה שמעסיק מעט עובדים. כן, אני יכול לתת נגיד אפילו דוגמה של איזושהי חנות שפעם עשינו לה מיתוג. חנות בגדים, די קטנה כזאת, וזה. אגב, אותו קטלוג שעשיתי, שבו הסתבכתי עם הצילום, זה היה של החנות הזאת. אז שוב, זה היה חנות די קטנה, אנשים לא באים, לא בכמויות, לא שום דבר, אבל יצא מצב שבעצם הוא רצה, אותו בעל החנות רצה להשקיע, בעצם לייצר לעצמו מיתוג חזק גם במקום שבו הוא נמצא פיזית, וגם בתודעה של הרשתות כבר שהתחילו והכל. חשוב. ואנחנו ממש בנינו לו את כל המיתוג החיצוני כביכול, הוא הביא מעצבת פנים, סידר את כל החנות בצורה שונה, שוב, בהתאם למיתוג שעשינו, ממש הטמיע את הלוגו במקומות, עשה קיר אחד שמדבר עם הקו העיצובי שעשינו לו, קיר מאוד גדול כזה שדיבר עם זה. עכשיו, הוא השקיע כסף, מרשים. אבל גם העובדים, הצבנו לו גם את הקטלוג והכל, אז שהם עשו את ההשקה, הוא הוציא החוצה לרחוב, כאילו כמה אנשי קידום מכירות כזה, כמה בנות, שעמדו עם הבגדים של החנות וחילקו קטלוגים לקהל. עכשיו, כשאתה רואה פתאום משהו שהוא חדש ויש הייפ סביבו, אז גם העובדים נדלקים מזה. בטח. וזה נותן דחיפה לכל הסביבה. הוא מכר תוך יום, יומיים, הוא גמר את כל הסחורה בחנות, והוא מהר מהר הזמין עוד כי... עכשיו תבין, זה אחרי שהוא הכפיל את המחירים. הוא השיק את זה מה המיתוג החדש. שנקרא, איגור תעשה לי מיתוג. כזה. כן, כן, זה ממש כאילו, זה היה... אנשים לא חשבו שזו אותה חנות, תביני, לרמה כזאת. הם היו בטוחים שעכשיו איזו רשת חדשה הגיעה, אף אחד הרי לא יודע איזה בגדים הוא מוכר באמת. הבגדים היו מאוד איכותיים באמת, הוא היה מביא מאיטליה, מכל מיני מקומות וזה, אבל אף אחד לא הבין מה הבנפיט. ואז שהוא עשה את המיתוג, פתאום אנשים באו, וואלה, סבבה, מוכן לשלם כפול על אותו בגד, וגמרו לו את הסחורה. יפה. יפה. אז, אז זה עובד, אני זה מקווה עובד על בשבילו כולם. שהוא קיים היום ועדיין פעיל ומרוויח. אני חושב אה, שכן, אני לא בדקתי כבר תקופה, אבל אני חושב שכן, יפה. אין סיבה שלא, האמת. אנשים אוהבים לקנות, נשים אוהבות לקנות גם בגדים. כן, אחת מניסיון, אחת שיודעת, מה שנקרא. בדיוק. אנחנו לקראת סוף המפגש שלנו. אופס, עברו להם 30 דקות. אני אשמח שתפתחו מיקרופונים למי שיש שאלות, לאיגור, אליי. נשמח לענות לכם. תרגישו חופשי, למרות שאנחנו כאן מעט משתתפים, אז הבמה עכשיו שלכם. אני יכולה לשאול? יש, כן, בטח, בשמחה. אחלה, יש לי שתי שאלות למעשה. איך אתה יודע שהעיצוב מוכן ולא צריך להוסיף עוד משהו? איפה נקודת העצירה? ועוד שאלה, אם יש טרנדים שאתה אוהב במיוחד היום, כמו שילוב אלמנטים תלת-ממדיים עדינים, או אנימציות קטנות, או... אוקיי, אז קודם כל, בדרך כלל אני מסתכל על העיצוב,
אני יודע שזה מוכן לא כשלא צריך להוסיף שום דבר, אלא כשלא צריך להוריד שום דבר. כי פשוט בדרך כלל אתה מקבל הרבה יותר ממה שאתה צריך, באמת, ואז אתה מתחיל לנקות. כמובן שאתה צריך לראות שזה באמת גם שיש היררכיה נכונה, ובעצם ברור לך גם איך העין של הצופה תלך, מאיפה היא תתחיל ואיפה היא תסיים, וזה מאוד מאוד חשוב, אבל זה כבר עניין של ניסיון גם, אני כבר יודע מראש איך אני רוצה שזה ייראה, בונה את הדברים, מדייק את הפינישים הקטנים, ואני יודע שזה גמור, ושולח ללקוח שוב, הרבה פעמים אני מקבל פידבק מהלקוח לתקן כמה דברים, אבל בוא נגיד, לרוב, זה פיניש, התיקונים הם כל כך מינוריים שכמעט ואין מה לעשות שם יותר מדי. השלב העיקרי, זאת אומרת, זה החריש הראשון, המאמץ הראשון שאתה מרכז על העבודה. כן, כן, ממש, כאילו, בדרך כלל, אפילו סתם דוגמה אני יכול לתת באריזות שאני מעצב. אני מגיע למצב שלקוח שולח לי את החומרים לאריזה החדשה שאני אמור לעשות. אני כבר יודע איך אני רוצה שזה ייראה, אני יודע איך הוא מצפה שזה ייראה, יש כבר קו מיתוגי ברור והכל, אז אני מכין את זה כמעט בלי תיקונים, כלומר, זה כמעט, בוא נגיד, ב-85% זה מאושר בלי תיקונים, ובחלק מהמקרים זה יש תיקונים קטנטנים כאלה, תשמע, פה תוריד את זה, פה תוסיף את זה, הטקסט פה לא מדויק, למרות שזה בדרך כלל טעויות שמה שנקרא בטקסט הראשוני שקיבלתי, אבל עכשיו שהם רואים את זה בתוך העיצוב, אז הם רוצים קצת טיפה לשנות וטיפה לעדכן, אז אין בעיה, אבל זה דברים קטנים לא קורה לי יותר מדי מקרים שאני עושה משהו, והלקוח אומר, אתה לא בכיוון בכלל, זה לא קורה. אז זה מהבחינה הזאת. מה הייתה השאלה השנייה? הזכירי לי רק. לגבי הטרנדים. טרנדים. אז אין לי משהו שאני יכול להגיד שיש איזשהו טרנד ספציפי שאני אוהב, אבל אני כמו כל אחד, מסתכל מסביב, רואה דברים שמוצאים חן בעיניי, היום זה מוצא חן בעיניי יותר, מחר זה ימצא חן בעיניי פחות, אז אני כאילו אני כן משתמש בדברים, אבל בוא נגיד, הכל מה שנקרא צריך להיות בתוך גבולות הטעם הטוב, להיראות טוב, וגם בעיקר להתאים למיתוג של אותו לקוח, כלומר, אני לא אעשה ללקוח משהו תלת ממדי, כשהמיתוג שלו הוא דו ממדי והוא מאוד נקי ופשוט, כי זה פשוט לא מתאים שם. אבל יכול להיות שיש לקוח אחר שאני אגיד, וואלה, פה זה דווקא יכול להיות נחמד לשים משהו כזה, אז אני כן אייצר את זה ואשתמש בזה שם. נורא תלוי, אין איזשהו קו אחד שאני יכול להגיד ככה לעשות פה וככה לעשות שם, כל אחד, כל מקרה לגופו. אהבתי את זה שאמרת שאני מסתכל מסביבי ואני רואה דברים, ואני מתחברת לזה שהמון דברים מסביבנו הם פשוט מקור השראה, שאני לפעמים גם רואה איזה משהו, אני אומרת, זה אני צריכה להשתמש במצגת הבאה, ואת זה אני גם צריכה ליישם. זה נהדר שהראש פתוח ליצירתיות. רינה, שאלות מדהימות, תודה. אני רוצה משהו להגיד על המשפט הזה שאמרת שכאילו זה. יש משפט שאני זוכר שכשלימדו אותי, עוד כשלמדתי בלימודים, אז אחת המרצות אמרה לנו, תדע לעמוד על כתפיים של אנשים גדולים. ברגע שאתה לוקח מראש השראה ממישהו שעשה עבודה טובה, אז אתה כבר לא יכול לרדת יותר נמוך, אתה רק יכול לעלות משם. לעלות, נהדר. בדיוק. זה משפט חשוב, חשוב, חשוב. ויפה. טוב, חברים נוספים שרוצים לשאול עוד שאלות? אז אם לא, אנחנו סיימנו. הפרק הזה הוקלט ויעלה גם ליוטיוב וגם לספוטיפיי. תודה רבה, איגור, על הפרק המרתק הזה. למדנו הרבה, אני חושבת. אני לפחות למדתי המון. תודה רבה, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים של שקופית אחת קדימה. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. לכל מי שהיה. תודה. ביי ביי. ביי ביי. האזנתם לעוד פרק של שקופית אחת קדימה, הפודקאסט על מסרים, השפעה ומה קורה כשהם פוגשים אנשים במציאות. תודה שהייתם כאן והקשבתם. אני גלית מילו, אני עוזרת לארגונים ולאנשים לבנות מצגות שנראות טוב על המסך ועובדות טוב במציאות. קישורים ומידע נוסף מחכים לכם בתיאור הפרק.
נתראה בפרק הבא.